שלום לכם. בשבת האחרונה התקיים סמינר תורמים של ארגון ערכים בטבריה. במוצאי שבת ניגש אליי אחד המשתתפים וסיפר שקוראים לו יוסי ושהוא צופה בסרטונים שלי ושיש לו גם סיפור בשבילי ושאני יכול להשתמש בו כי הוא אמיתי לגמרי. וככה הוא סיפר לי. דבורה ומשה ברנשטיין התחתנו ממש לפני השואה והם התגוררו בסיגט שברומניה. בשנת 1944 דבורה ומשה הובלו בקרונות של בקר למחנה אושוויץ בירקנאו, ושם הם הופרדו. כל בוקר דבורה הייתה יוצאת יחד עם אסירות נוספות לעבודות כפייה במפעל שליד בירקנאו, ושם הם היו מקבלות את ארוחת הבוקר שלהן. בערך בשעה 10 היה מגיע אסיר יהודי עם סוס ועגלה, והוא היה מחלק להם את האוכל, ובגלל שיחסית לאחרים הוא היה קצת יותר חופשי, האסירות היו מעבירות איתו דרישות שלום למחנה הגברים. באחד הבקרים, כשהאיש חילק את האוכל, התקרבה אליו אחת הנשים הצעירות להתעדכן בשלומו של אח שלה. אלא שאז הסוס התחיל להשתולל ונשך אותה בזרוע והעיף אותה למרחק של כמה מטרים, כשחלק מהבשר של היד שלה נשאר בפה של הסוס. האישה שכבה מטושטשת, שותתת דם ומדממת, והשומר הגרמני הוציא את האקדח מהנרתיק כדי לירות בה ולגאול אותה מהייסורים, אלא שבדיוק אז ניגשה אליו דבורה ברנשטיין וביקשה ממנו שירשה לה לטפל בבחורה. השומר צחק, החזיר את האקדח לנרתיק ואמר לה שמצידו היא יכולה לנסות, היא בין כה וכה תמות ושלא אכפת לו אם היא תמות כאן או תמות במחנה, ושבאמת חבל לבזבז כדור על יהודייה. ואז דבורה, ככה סיפר לי יוסי, קראה רצועה של בד מהשוליים של הסמלה הארוכה שלה, חסמה את הפצע המדמם של הצעירה שנפצעה ולקחה אותה למרפאה, ומאז הם לא נפגשו יותר. בינתיים ארון השואה הסתיימה, דבורה מצאה את בעלה והם חזרו לרומניה. כשהם גילו שהרומנים השתלטו להם על הבית, הם הבינו שאין להם מה לחפש יותר ברומניה, והם עלו לארץ ישראל והתגוררו ברחובות. 17 שנה אחרי, דבורה נפטרה ממחלה קשה והותירה אחריה את בעלה משה ושלוש בנות, ואז בעלה התחתן בפעם השנייה עם לאה, שהפכה לאמא השנייה של הילדים של דבורה. באחד הימים, כשמשה ברנשטיין הבחין שללאה אשתו יש צלקת גדולה בזרוע הימנית, היא סיפרה לו שזו מזכרת ממחנה העבודה, ושבאחד הימים, בזמן חלוקת האוכל, התנפל עליה סוס, וקרא ממנה חתיכת בשר מהיד, ושמישהי שהיא לא מכירה, הצילה אותה, ושמאז הם לא נפגשו, ושבלעדיה היא לא הייתה חיה פה היום. ואז משה ניגש לארון והוציא משם תמונה של אשתו הראשונה דבורה, וכשהוא שאל את לאה, אשתו השנייה, האם האישה שבתמונה מוכרת לה, היא התעלפה במקום. אתה מבין, אהרון? לי היו שתי סבתות שהכירו אחת את השנייה. בשואה, הסבתא הראשונה שלי הצילה את הסבתא השנייה. ואחרי השואה, הסבתא השנייה שלי הפכה להיות האימא של הבנות של האישה שהצילה אותה בשואה. אז נכון, אהרון, זה לא שבשואה לא היה חושך גדול, היה ועוד איך. אבל במבט לאחור, אהרון, כל ניצול יוכל לספר לך שלמרות החושך הגדול, כל ניצול הוא קרן אור של השגחה, ושתי הסבתות שלי הם ההוכחה הברורה לכך. אתה צודק, אמרתי לו, הסיפור שלך מאוד מרגש, אבל לכן גם אנחנו מזכירים את זה בהגדה. כשראיתי שיוסי מופתע מהעובדה שהסבתות שלו מוזכרות בהגדה, הסברתי לו. בליל הסדר אנחנו קוראים בהגדה פסוק מספר יחזקאל, וכך כתוב בו: ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. אלא יוסי שהפסוק הזה, למרות שהוא נראה פשוט, הוא מעורר כמה שאלות. א', מי זאת שמתבוססת בדמיה, ומי זה שעובר ורואה אותה במצב הזה? וחוץ מזה, איך זה שדווקא הדם שניגר מהגוף, דווקא בזכותו היא תחיה?
ועל כך עונה רבי מנחם בן שמעון עליו השלום. הוא מסביר שאת הפסוק הזה אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל כשהם משועבדים במצרים, וכך הוא כותב. והפירוש, בעת שהיית מושלכת על פני השדה בגועל נפשך, ולא היה לך חומל שיחמול עלייך, בלתי שעברתי עלייך לדעת עניינייך, וראיתי אותך בסכנה ובחרפה, והבטחתיך שם שתחיי ולא תמותי. וטעם הזכיר פעמיים ואמר לך בדמי חיי, שכן יבטיח אותה השם תמיד. אתה מבין, יוסי? בפסוק הזה, כך מסביר רבי מנחם עליו השלום, הקדוש ברוך הוא מבשר לעם ישראל שלמרות שהם משועבדים, ולמרות שהם מוטלים על פני השדה, ולמרות שהם חסרי אונים ומושפלים, ולמרות שנראה שאפסה תקווה, ההשגחה נמצאת איתם גם שם, והיא לא נטשה אותם, למרות שהחושך הנורא טוען אחרת. לכן הקדוש ברוך הוא אומר להם, בדמי חיי, כדי ללמד שאפילו כשהכל נראה שחור, שגם כשנראה שאין תקווה, אפילו אז הקדוש ברוך הוא איתם, אפילו אם כל הנתונים מראים את ההפך, אפילו כשעם ישראל מוטל על פני השדה בגועל נפשו, גם אז הקדוש ברוך הוא איתם. לכן הקדוש ברוך הוא מבטיח שדווקא בדמייך חיי, כדי להראות להם שזה באמת כך. הרי בדרך כלל, יוסי, כשאדם ניגר מהגוף, זה אומר שהחיים עומדים להסתיים, ואת זה יוכיחו שתי הסבתות שלך. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, בדמי חיי, כדי להראות להם שדווקא האדם שגורם למוות, דווקא הוא יגרום להם לחיים. ומזה הם ילמדו שגם בחושך הקדוש ברוך הוא נמצא. לכן אנחנו אומרים את זה בהגדה. את ההגדה, יוסי, קראו יהודים, לא רק שהכל טוב. יהודים קראו את ההגדה גם בספרד של האינקוויזיציה, וגם במחנות הריכוז. הם קראו אותה גם כשהכריחו אותם להתאסלם, וגם כשהיה נראה שלא ייזכר שם ישראל עוד. אתה יודע, יוסי, מה נתן להם את הכוח להמשיך למרות הכל? הבדמי חיי. לכן אנחנו קוראים אותה גם היום. אנחנו קוראים אותה כי למרות שחזרנו לארץ ישראל, עדיין יש יהודים שמצויים בצער ומבקשים גאולה פרטית. אנחנו קוראים את זה בהגדה גם השנה כדי לזכור שגם אם אנחנו מרגישים שהתפילות חלילה לא נענות, וגם אם רואים שלא רק שהמצב לא משתפר, אלא שהוא נהיה יותר גרוע, שגם אז הקדוש ברוך הוא איתנו, שאפילו בחושך הפרטי יש אור, שאפילו שהכל נראה בדמייך, שאפילו אז ברגע אחד הבדמייך שמביא למוות יכול להוליד חיים. זה שאמר רבי מנחם, שאפילו בעת שהיית מושלכת על פני השדה בגועל נפשך, ולא היה לך חומל שיחמול עלייך, עברתי עלייך לדעת עניינייך, וראיתי אותך בסכנה ובחרפה, והבטחתיך שם שתחיי ולא תמותי. לכן מסביר רבי מנחם, לכן כתוב בפסוק פעמיים, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. למה? שכן יבטיח אותה השם תמיד, כדי שנדע שזה לא קרה רק ביציאת מצרים, שזה קורה גם היום. ולא רק לכלל האומה, אלא אפילו לאדם היחיד. ואם אתם לא מאמינים, חברים, תשאלו את לאה ברנשטיין, היא עוד איתנו עד 120. חג שמח.